אקו לייף באקו 99 FM, ועכשיו ירוק מסביב לעולם. איתי מרקסון, מה העניינים? מין מצוקת אוזניות קלה, אבל בסדר, אני קשור פה לשולחן, לכיסא, למה שאת רוצה. אני אזיז גם את הדבר הזה שעומד כאן. נפטרה הבעיה, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, כבר הספקתי להתגעגע עבר שבוע. עדכונים של חדשות ירוקות מסביב לעולם. סופת הציקלון פיילין שפגעה בהודו בסוף השבוע החולף יצרה כזכור לכולנו נראה לי לא מעט כותרות ובעלה, אבל הסתיימה למרבה המזל במעט מאוד נפגעים בנפש. תודה לאל, או לכל דבר אחר. בבלוג של הניו יורק טיימס פורסמה השבוע כתבה שטוענת שלא בדיוק מזל, אלא דווקא השימוש באמצעי תקשורת, בהם טלפונים סלולריים וצפייה בטלוויזיה, זה מה שהציל את חייהם של אלפי בני אדם בנתיב הסופה. Okay. נזכיר שבשנת 1999 פגעה באותו אזור בהודו בדיוק סופת טייפון חריפה שהרגה למעלה מ-10,000 בני אדם, ממש באותו מקום. הפעם נהרגו 17 לפי הנתון הרשמי שקראתי היום בטיימס, ומדוע? שם מסבירים בטיימס שבין הגורמים המרכזיים הוא השימוש האינטנסיבי שעלה בעשור האחרון ברחבי המדינה בטלפונים סלולריים. Okay. כמיליארד משתמשים בהודו בלבד. מיליארד משתמשים, חברות הסלולר בישראל יושבות ומחככות ידיים ברגע זה, מיליארד משתמשים שם, ובטלוויזיות גם כן שהגיעו לאזורים עניים במיוחד במדינה, ומי שביקר בהודו יודע שהיא מאוד ענייה באזורים מסוימים. לא ביקרתי. כל זה הוביל בסופו של דבר לפינוי מוצלח של 800 אלף בני אדם מנתיב הסופה, דבר שחסך הרבה מאוד חיים של בני אדם, כמובן שיש נזק, אבל ניצלו חיים וזה מצוין. חומר למחשבה בפעם הבאה שנחשוב על ההפחדה של המדיה, לפעמים יש דברים בגו. סתם מחשבה. את עכברי המעבדה וזבובי הפירות כבר הספקנו הרי לשכוח, ולמדנו על הזוועות שעוברים קופי מעבדה בכל רחבי העולם, והרי אנחנו גם ישראלי מעצמה של ייצוא קופים כאלה, למרות שעכשיו זה ככה חצי באוויר, עדיין כמובן שאנחנו מעורבים. בכלל, ניסויים בבעלי חיים הרי לא חסר, אבל מה עם חיות בית חמודות כמו חתולים למשל? אז גם הם לא יוצאים נקיים מהסיפור הזה. הקומיקאי האמריקני ביל מר, שאנחנו זוכרים בין היתר מהסרט השנוי במחלוקת Religious, שלועג לדת ממוסדת באשר היא, אולי את זוכרת את זה, זה שילוב של Ridiculous ו-Religion. אוקיי. אז הוא התגייס לאחרונה למען חתולים המשמשים בניסויים מחרידים באוניברסיטת וויסקונסין בלב ארצות הברית. מר חבר לארגון הבינלאומי שמוזכר פה בפינה הזו לא מעט, פיטה, ויצא בכל קורא להפסקת הניסויים האלה, והנה הזדמנות שוב להודות על כך שפשוט אי אפשר להעביר תמונות ברדיו, כי התמונות של הסיפור הזה פשוט מזעזעות. Hi, this is Bill Maher calling. Many things in life are funny, but cruelty to animals isn't one of them. I want to make sure that you know about the terrible things done to cats right here at the University of Wisconsin. אז הוא בעצם בא ואומר, אני רוצה לגלות לכם מה קורה באוניברסיטת וויסקונסין. חורים נקדחים בראשיהם של חתולים, מוטות ברזל מוברגים לראשיהם, וטייל מתכת מושחל בעיניהם, חלקם מורעבים, לחלקם גורמים חרשות במכוון. זה מדהים אותי, הוא אומר, שאלה לא החתולים שצריכים שיבדקו להם את הראש, משום שהתאכזרות לבעלי חיים אינה טיפשית, היא גם מוטעת, הוא אומר, במיוחד כשיש חלופות טובות יותר שרלוונטיות לבני אדם הרבה יותר מחתולים. Being mean to animals isn't just stupid, it's wrong. Especially when there are better options that are actually relevant to humans, as there are in this case. אז הוא אומר, הוא גם מסיים את הדברים שלו. אפשר בהחלט להסכים עם זה, הוא גם אומר, אל תאמינו לי, הוא קומיקאי. הוא איש מדיה, הוא פרשן פוליטי, הוא איש מצחיק, הוא מבקר, אבל הוא אומר, אל תאמינו לי, תאמינו לבוגרים של בית הספר הזה שמספרים את הסיפורים האלה, והתמונות שמלוות את מה שקורה שם באוניברסיטה בוויסקונסין, מחריד. נזכיר, כי חשוב להזכיר, ההתעללות בבעלי חיים, זה לא משנה מה בעל החיים שעובר את הסבל, זה בסופו של דבר לא באמת משנה, אם הם חמודים בעינינו או לא, יש כאלה ששונאים חתולים, עדיין לא מגיע לחתולים, לסבול ככה. אגב, מודעות להתעללות בבעלי חיים, בואי נשמע את זה. אז מה אנחנו שומעים, מיכל? את זה אני מכירה. את זה את מכירה בזכות איך זה כאן. כן. אגב, מודעות כאמור לאכזריות כלפי בעלי חיים, אומן הגרפיטי הבריטי בנקסי, ששמו האמיתי לא ממש ידוע, כי הם לאחרונה מיצג מטלטל. לא חושף מי הוא. הוא לא חושף מי הוא, והוא עושה גם בשכל. הוא עוד מצליח בעולם, כן. בהחלט. אז הוא קיים לאחרונה מיצג מאוד מטלטל ברחובות ניו יורק, שנשמע בדיוק ככה. במסגרת המיצג דחס בנסקי
בובות של בעלי חיים שונים, אם זה פרות, עגלים, כבשים, דובי פנדה ועוד כל מיני כאלה, לתוך מסעית מאוד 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 צפופה עם חרכים קטנים לאוויר, הוציא את ראשיהם משם וגרם להם לצפצף, והסיע אותה ברחבי העיר להתרשמותם של העוברים ושבים בדרכם לאכול ארוחת צהריים בשרית במיוחד. המיצג המחריד הזה שמלווה גם בצלילי צפצופים, כמו שאנחנו שומעים, נקרא Sirens of the Lambs, אוקיי? בטייק אוף על זה צפירת הכבשים, בעצם טייק אוף על שתיקת הכבשים, הסרט הידוע, והוא נועד להגביר כאמור את המודעות לסבלם של בעלי החיים שמשונעים ממקום למקום, בצפיפות מזעזעת, בתת-תנאים, בדרכם לצלחת שלך ושלי, או לחוס החלב שלנו. סתם חומר למחשבה. מיצג מעניין, אפשר לחפש את זה, אנחנו נעלה את זה לעמוד הפייסבוק של אקולייף. כן, בהחלט נעלה אותו, מיצג מצוין. זהו איתה, סיימת? מספיק לדי. כן, נשארנו אנשים עם חומר למחשבה, שיחשבו עד שבוע הבא, נביא עוד דברים. אז שיחשבו, כן. תודה רבה לך, ותבוא גם בשבוע הבא ותביא לנו עוד דברים. מבטיח. תודה רבה.